אם היה לכם ניתוח, אתם אולי זוכרים שהתחלתם לספור אחורה מ-10, 9, 8, ואז התעוררתם כשהניתוח כבר נגמר לפני שאפילו הגעתם ל-5. וזה אולי נראה כאילו ישנתם, אבל אתם לא. הייתם תחת הרדמה, שהיא הרבה יותר מורכבת. הייתם חסרי הכרה, אבל גם לא יכולתם לזוז, ליצור זיכרונות או בתקווה להרגיש כאב. בלי להיות מסוגלים לחסום את כל התהליכים האלה יחד, הרבה ניתוחים היו הרבה יותר טראומטיים לביצוע. טקסטים רפואיים עתיקים ממצרים, אסיה והמזרח התיכון תיארו כולם הרדמה מוקדמת שמכילה דברים כמו אופיום מפרגים, פרי-מנדרייק ואלכוהול. היום מרדימים הרבה פעמים משלבים גורמים אזוריים, נשימתיים וורידיים כדי לקבל את האיזון לניתוח. הרדמה אזורית חוסמת אותות כאב מחלק ספציפי בגוף מלהגיע למוח. כאב ואותות אחרים שנעים דרך מערכת העצבים כאותות חשמליים. הרדמה אזורית עובדת על ידי הרמת מחסום חשמלי. הם נקשרים אל החלבונים בממברנות תאי העצב שמאפשרים לחלקיקים טעונים להיכנס ולצאת וחוסמים חלקיקים טעונים חיובית. רכיב אחד שעושה את זה הוא קוקיין. שהשפעת חסימת הכאב שלו התגלתה בטעות, כשסטודנט רפואת העיניים שם מעט על לשונו. זה עדיין מקושר לשימוש כהרדמה, אבל להרבה מההרדמות המקומיות היותר נפוצות, יש מבנה כימי דומה, והן עובדות באותה דרך. אבל לניתוח גדול שבו אתם צריכים להיות חסרי הכרה, אתם תרצו משהו שפועל על כל מערכת העצבים, כולל המוח. זה מה שהרדמה בשאיפה עושה. ברפואה המערבית דיאטיל אתר היה הראשון הנפוץ. הוא היה ידוע יותר כסם רגיל עד שרופאים התחילו להבין שאנשים לפעמים לא שמו לב לפצעים שקיבלו תחת השפעתו. בשנות ה-40 של המאה ה-19 הם התחילו להרדים חולים עם אתר במהלך עקירת שיניים וניתוחים. חומצת נייטרוס הפכה לפופולרית בעשורים שלאחר מכן והיא עדיין משמשת היום. למרות שנגזרות אחרות כמו סיבו-פלורנס, יותר נפוצות. הרדמה שאיפתית בדרך כלל באה יחד עם הרדמה תוך-ורידית, שפותחה בשנות ה-70 של המאה ה-19. חומרים תוך-ורידיים נפוצים כוללים מרדימים כמו פרופופול, שגורם חוסר הכרה, ואופיודים, כמו פנטניל, שמפחית כאב. נראה שהמרדימים הכלליים עובדים גם על ידי השפעה על אותות חשמליים במערכת העצבים. באופן נורמלי, האותות החשמליים של המוח הם הקהלה כאוטית כשחלקים שונים של המוח מתקשרים אחד עם השני. הקישוריות הזו שומרת עליכם ערים ומודעים. אבל כשמישהו מורדם, האותות האלו הופכים לרגועים יותר ומאורגנים יותר, מה שגורם לחלקים שונים של המוח לא לדבר יותר אחד עם השני. יש עוד הרבה שאנחנו לא יודעים על בדיוק איך זה קורה. מספר הרדמות נפוצות נקשרות לקולטן GABAA בנוירונים של המוח. הם מחזיקים את השער פתוח ומאפשרים לחלקיקים טעונים שלילית לזרום לתוך התא. חלקיקים טעונים שלילית מצטברים ופועלים כמו סכר, שומרים על נוירונים מלשדר אותות חשמליים. למערכת העצבים יש הרבה ערוצי שערים כאלה, ששולטים בנתיבים לתנועה, זיכרון והכרה. רוב ההרדמות כנראה פועלות על יותר מאחד, והן לא פועלות רק על מערכת העצבים. הרבה הרדמות משפיעות גם על הלב, הריאות ואיברים חיוניים אחרים. ממש כמו הרדמות מוקדמות, שכוללות רעלים מוכרים כמו ראש וקונטיון, לסמים מודרניים יכולות להיות השפעות לא רצויות רציניות. אז מרדים צריך לערבב בדיוק את האיזון המתאים של תרופות כדי ליצור את התכונות של ההרדמה. בעודו מנטר בקפידה את הסימנים החיוניים של החולה, ולכוונן את עירוב התרופות לפי הצורך. הרדמה היא מורכבת, אבל הבנה איך להשתמש בה אפשרה את הפיתוח של שיטות ניתוח טובות וחדשות. מנתחים יכולים ללמוד איך לבצע ניתוחים קיסריים באופן שוטה ובטוח, לפתוח מחדש עורקים חסומים, להחליף כבדים וכליות פגומים, והרבה ניתוחים מצילי חיים אחרים. וכל שנה, שיטות הרדמה חדשות מפותחות שיבטיחו שיותר ויותר חולים ישרדו את הטראומה של הניתוח. להיסטוריה מרתקת, הרפתקאות החלל החיצון, פילוסופיה מאתגרת תודעה, תשובות לשאלות היקראיות ביותר שיש לכם על הגוף שלכם ועוד, תירשמו לערוץ הזה. הישארו מעודכנים וישארו סקרנים.